אנחנו מארחים הערב באולפנינו את אלוף משנה במילואים ארז וינר. ארז, לילה טוב. לילה טוב. אני רוצה להתחיל איתך דווקא בגזרת הדרום, גם הערב הזקות ככל הנראה שיגור לשטח ישראל. אנחנו חשים איזושהי מתיחות למרות שצהל משדר שליטה במצב, שגרה טובה בדרום, שקט, אם אפשר לקרוא לזה כך, שתי מנהרות שנמצאות בחודש אחד מתחת לאדמת ישראל. לאן פנינו שם? תראה, הנבואה הרי ניתנה לשוטים, אז כן. אנחנו לא נתיימר, אבל כמו שאמרת, לאף אחד מהגורמים הנוגעים בדבר, לא לישראל וגם כרגע לא לחמאס ולא לאף אחד מהארגונים האחרים, אין אינטרס שתיפתח מלחמה או מערכה רחבה יותר. יחד עם זאת, זאת סיטואציה שבה כל מיסקלקולציה יכולה לפעמים לגרום לאירוע, זה יכול להיות חס וחלילה רקטה, כמו שראינו, רסיסים בשבת בגן כן. ילדים, שהגן לא ריק, וזה יכול להיות גם הצד השני, שישראל מגיבה בצורה שהצד שכנגד לא מוכן לספוג אותה, ולכן צהל, מטבע הדברים, ערוך ומוכן, כן. מקווה שלא ניגרר למשהו שהוא מעבר להחלפת המעלומות הקטנה הזאת, וכנראה שהמתיחות הזאת תלווה אותנו בתקופה הקרובה. החמאס מביט מן הצד, רואה את ישראל, מייצרת גיליוטינה שחותכת לו את המנהרות, אולי אחד הנשקים האסטרטגיים המשמעותיים שלו. גם הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני שם חופר מנהרות, מנהרה האחרונה, הלפני האחרונה שפוצצה שייכת לו. הם מסתכלים מן הצד, בצהל די בטוחים, שהם לא ינסו לגרור את האזור להסלמה על רקע הטיפול במנהרות, אבל יש עוד שנה עבודה. איך החמאס התמודד עם הסיפור הזה? כמו שהוא מתמודד איתו וכמו שאנחנו מתמודדים בהרבה מאוד עשרות שנים האחרונות, אתה מפתח נשק מגן, הצד השני מפתח נשק חדש שעוקף את הנשק מגן וחוזר חלילה, אנחנו לא נראה פה איזושהי תוצאה של 1 או 0. ההישג הטכנולוגי, המבצעי העצום בהקמת המכשול, שכמו שאמרת, ייקח עוד זמן, שנה הלוואי, יש הרבה שבצהל שיחתמו על פרק זמן שכזה. כן. אבל לך שהמכשול הזה יושלם ויוקם, אני מעריך שנתמודד עם סוגיות אחרות. יש סיכוי שיחיא סנוואר הקיצון, האיש המשוגע, כך קוראים אותו, ייקח את החמאס למקום אחר, כמו שלמשל ערפאת לקח את הפתח? ערפאת לקח את הפתח למקום אחר מתוך אילוץ, לא מתוך אידיאולוגיה. גם יחיא סנוואר נמצא תחת אילוצים. ודווקא כשאתה בשלטון, כמו שאמר בזמנו אריק שרון, דברים שרואים מכאן, אתה מוצא עצמך עם הרבה מאוד אילוצים, שכשאתה מהצד יועץ, מרצה ודורש, אתה הרבה יותר משוחרר מהם. יחיא סנוואר רואה היום בעזה את המציאות שבה הוא צריך להתמודד, והוא לדעתי, זה הופך אותו גם אם זה לא באופיו, לקצת יותר פרגמטי. כן. אני רוצה לקחת לך לגזרת יהודה ושומרון. אנחנו מבינים שאירוע ירושלים מחזיר את המציאות בשטח למתיחות מאוד מאוד גדולה, מספר אירועים, פיגוע גדול, גם בירושלים. אנחנו מבינים שלפלסטינים יש את היכולת לשחק עם הגל הזה שאנחנו כל הזמן מדברים עליו. האם אנחנו יכולים לסמן וי שאנחנו מאחורי העלייה הזו, או שמחר בבוקר יכולים להתעורר למציאות אחרת? קודם כל אני מזכיר שמה שנקרא האינתיפאדה השנייה, האינתיפאדת אל-אקצא, פרצה בגלל עניין ירושלים. כמובן, עם הרבה הכוונה ודחיפה מצד הרשות, כוחותיה ובעיקר התנזים. כן. את אותם ארגונים וגם את הנהגת הרשות, מעבר להצהרות הלחמוניות, אנחנו לא רואים כרגע בפרונט, ואנחנו לא רואים אותם חוסים את אותו רוביקון, ולכן גם היקף את התמונות שראית פה, כן, אני זוכר כן. משהו, תמונות אחרות משנת 2000, כמגד ברמלה ובמקומות אחרים, זה אפילו לא דומה. כן. זה באמת בשביל המצלמות, כמה עשרות צעירים שזורקים ועושים. כן, כן. צהל ערוך ופועל נכון, ואני מקווה שיצליח להכיל את זה. אתה אומנם בשנים האחרונות מחוץ למערכת הצבאית, במה שנקרא בשירות הקבע שלך, אבל עדיין עושה מילואים, וגם מי שחובש כיפה הוא מכיר היטב את הציונות הדתית. אני רוצה לנצל את ההזדמנות שאתה איתנו באולפן, לדבר איתך קצת על פקודת השירות המשותף. יכול להיות שצהל קצת טעה בדרך, לא הקשיב מספיק לציונות הדתית, איך הוא מוצא את עצמו, כותב פקודה ושנה אחרי זה מרקח אותה, משנה אותה? אני חושב שהסיטואציה הזאת היא סיטואציה שהיא רעה לשני הצדדים. יש פה מציאות שמצד אחד יש גיוס רחב יותר ויותר ויותר רצון, כולל של בנות דתיות, להתגייס ולשרת ולהיות ביחידות הכי לוחמות או הכי מבצעיות שהן יכולות.
ומצד שני, את אותה הנהגה רבנית, שראתה את עצמה תמיד כחלק מהצבא, כשותפה לדרך, ופתאום היא מרגישה שהיא קצת הוזזה הצידה. אני חושב שבעניין הזה הצבא מגלה, ויכול להיות שהיה צריך לגלות מעלי הדרך יותר רגישות, ולהימנע מלהגיע לאותה סוגיה, שעכשיו תיקון הפקודה כן. בא לנסות ולהוריד את כל הצדדים מהעץ. כן, אנחנו כמובן בהמשך התוכנית נעסוק בנושא הזה שוב. ארז וינר, תודה רבה שבאת לאולפן, לילה טוב. תודה רבה, ולילה שקט. לילה שקט.